שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. פלופ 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 פלופ. סוינטלי. סמק. אני מודאג ממצב העולם. משהו לא בסדר קורה עם העולם. כבר מלא זמן לא היה סרטון של קריטת ראש של דאש. וזה מדאיג אותי. גם מלא זמן לא התפוצץ מטוס מלזי. העולם הזה מטורלל. אתם יודעים איך אומרים מטורלל בצרפתית? טורללה, they call me אוסטרדה, טרורללה, אין זה קוצים את זה מוזימו, טורללה, excuse me, Mr. Officer, טורללה, still loving like that, טורללה. נה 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 נה. נורא קשה למצוא חוט ושעבה. צריך לחפש את זה בנרות. הבנתם? נרות, נרות שעשויים מחוט ושעבה. וזה גם ביטוי, לחפש בנרות. זה ביטוי של סקנים מפעם. אני אוהב שפה של סקנים, זה מצחיק. קונץ גדול עולה לברדש, נתן לי זפטה בקלבסה, אוי הברוך. אני אוהב גם איטלקית, שמעתי פעם משחק כדורגל עם פרשן איטלקי, הכל נשמע כמו מאכלים. פיצה, ספגטי, פטוג'יני, לזניה, אלפרדו, בולונס וגול! ואז שחקן נחבל בראשו, קיבלתי בומבה. איזה חמוד זה כלב, שהוא מלקק לכם את הפנים. חבל רק שלפני חצי דקה הוא אכל עכבר מת. שמעתי שיר של שלמה ארצי. שב ילד שב, אני אומר לך שב. שב כבר כוסמק, שב אמרתי. שב יא תקלה, יא חור בקונדום. ילד הפתעה לא צפוי, יא תרחה, יא עול, שב כבר. אמרו לי שאני לא אוכל ירקות וזה לא בריא. אבל אני כן אוכל ירקות. זיתים על הפיצה זה לא ירק? צ'יפס זה לא ירק? זה תפוח אדמה, זה ירק. טורללה!